טוב, אנחנו פה בשלבי סיום, החלפנו משאבה, אנחנו כרגע נבצע הפעלה. רק רגע נחבר לחשמל. אוקיי, אנחנו מורידים עכשיו אותה לאט לאט להפעלה ורוצים שהיא תעוקן לנו את הבור תוך כדי הורדה. לאט, מצוף. הנה אנחנו מתחילים פה משאיבה. שנייה, בוא תשחק פה עם הזה, עם החשמל. הנה, עכשיו יותר. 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 עכשיו